יודעים להכיל אותו. מה נעשה עם הפער? כשהוא עולה גבוה, היא מפוצצת לו. מה יהיה עם הפער? בין הרצוי למצוי ומה שביניהם. מה יעשו עם הפער? כשהיא סוף סוף עולה, הוא גומר לפני. אוי אוי, אוי אוי, איי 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 איי. איך נגשר על הפער? הוא רוצה אחת והיא רוצה הכל. מה יעשו עם הפער? רוצה הרפתקאות, היא קנאית מאוד. מה יהיה עם הפער? כשהוא תוקף סוכר, היא מכינה סלט. מה נעשה עם הפער? אצלו הכל מהר, והיא צריכה לאט. אוי אוי, אוי, אוי אוי, אוי אוי אוי. מה יהיה עם הפער? הוא משתוקק אליה, מפהקת לו. מה יעשו עם הפער? צריכה עכשיו חיבוק והוא תרות כולו. איך יגשרו על הפער? רוצה אותו עכשיו והוא מדליק נרות. מה יעשו עם הפער? אולי יגיע יום ידעו לחיות איתו. אוי אוי,